השבוע שוב שמענו על פיגוע קשה שגבה את חייהם של שלושה ישראלים. בסך הכל זוהי שנה קשה מבחינת הטרור, בה הגיע מספרם של הנרצחים כמעט ל-30 בני אדם, נתון גבוה מאוד ביחס לשנים הקודמות. אבל אם נשים לב, יש נתון נוסף חמור בהרבה. עד היום הזה, בשנת 2022, נהרגו בכבישי ישראל למעלה מ-300 בני אדם. כן, פי 10 מהנרצחים בטרור נהרגו ומצאו את מותם על הכביש. השבוע מצוין בישראל, השבוע הלאומי לבטיחות בדרכים. השבוע הזה מנסה להעלות על נס את המודעות לנהיגה זהירה ובטוחה על מנת להוריד את הנתון הקשה והנוראי הזה עד כמה שניתן. בכבישי ישראל נוהגים כמעט כולנו, כל בעלי הרישיונות, נוהגים על הכביש, מגיעים ממקום למקום, מסיעים את ילדינו, את הורינו ואת עצמנו בעצם. מדי פעם אנחנו לא כל כך שמים מעב לכך שמדובר בסופו של דבר בחיים שלנו. כמעט ואין בית בישראל שלא חווה במעגל קרוב או קצת יותר רחוק את השכול הזה, שכול הטרור שעל הכביש. אז אנא מכם, בשבוע החשוב הזה, ביום החשוב הזה, שימו לב גם לעניין הזה. אנחנו נכנסים לרכב, בוא נוריד 10 קמ"ש מהמהירות, בואו לא נשים את הטלפון שלנו בראש מעיינינו, אלא דווקא את הנהיגה ואת הזהירות בכביש, נסתכל, נשים לב לתמרורים, נציית לכללים, כי הדברים האלה הם החיים עצמם. אז בשבוע הלאומי לבטיחות בדרכים, כדאי מאוד להעלות על נס את הדברים הללו ולשים לב אליהם היום ובכל השנה כולה.